אז אני בעצם רוצה לדבר קצת על תוכנית ליווי מאוד מאוד ייחודית שבניתי שקוראים לה נשית בתנועה, וזה בעצם תוכנית שנועדה עבורך לחזור לעצמך בעדינות. זה איזשהו מרחב תנועתי ותודעתי לנשים שנמצאות בעומס, זה בעצם משהו שהוא אפשרי להם. אז אם הגעת לכאן, אז כנראה שאת מרגישה משהו מוכר, עומס, עייפות, יש לך רצון לעצור לרגע, והמצגת הזאת היא הזמנה לבדוק אם יש לך מקום כזה בחיים עכשיו, לדבר הזה. אז בעצם הקושי לבצע דברים ולהשקיע בעצמך הוא לא שאין לך מוטיבציה. רוב הנשים שאני פוגשת הם בעצם, הם לא נשים שצריכות עוד ידע, הם נשים שצריכות בעצם איזושהי מסגרת שמבינה עומס ועוזרת להם לנהל אותו. זה נשים שהגוף שלהם כבר עייף, קשה להתמיד, אימהות לילדים, נשים שנמצאות בטיפולי פוריות, כל מיני סיטואציות בחיים שבעצם לא מאפשרים שנייה להתפנות לעצמך, והראש כל הזמן במחשבות וב-to-do list, אז בעצם הקושי הוא להתנהל עם כל העומס הזה. ואני, גם מתוך הניסיון שלי האישי שלי עם עצמי, וגם מתוך אנשים שליוויתי, אני מבינה שמעט זה הרבה, זה לא הכל או כלום. זה בעצם, זה לא תוכנית שבה אנחנו עושות יותר וצריך להספיק לעבור על כל השיעורים כדי לבנות משהו שלם, אלא זה איזשהו משהו שמצטבר למשהו שמורגש אחר כך גם בגוף, גם בנשימה וגם בנפש עצמה. זה בעצם מרחב שמאפשר להיות. בעצם זה איזשהו שינוי של זווית הראייה. אנחנו רוצות להזיז משהו קטן, אבל משהו שהוא עקבי, שהוא קורה כל שבוע. זהו, זה מה שחשוב ככה לדעת לגבי זה, שמעט זה הרבה. אני פוגשת את זה פחות זה יותר. אני קצת אציג את עצמי, ככה רגע לפני שאני אסביר מה יש בתוך התוכנית. אז אני מעיין אלון עקיבא, ואני פיזיותרפיסטית ומורה ליוגה נשית ופילאטיס. אני עובדת עם נשים במסגרות קבוצתיות ופרטניות, וגם אני מביאה המון מתוך העולמות שלי, עולמות התוכן והידע שלי המקצועיים, אבל גם האישיים. אני תלמידת שיטת ימימה, אני מאוד מתעסקת בכל מה שקשור לתודעה ונפש, ומתוך הניסוי והחקירה שלי גם למדתי מה עוזר יותר, מה פחות, ואני יודעת גם להגיש את זה לנשים שאני מלווה. לחבר את הגוף עם התודעה. אז בעצם מה זו התוכנית? זה בעצם מדובר בתוכנית שהיא חודשית, בתוך התוכנית יש ליווי תנועתי, זאת אומרת יש יוגה נשית, ואנחנו גם מתייחסות לפעמים לתנוחות, ומתייחסות הרבה לרצפת האגן ולנשימה, וגם התייחסות תודעתית. התוכנית היא באונליין והיא בקצב שלך, זאת אומרת שיש גם, יש לייבים שמתקיימים בשעות שהן סבירות לאנשים עמוסות, ולכל לייב יש הקלטה שאפשר לצפות בזמנך. יש הקלטות של תרגולים, ספרייה כזה של תכנים ושל תרגולים שאפשר פשוט לדלות מתי שיש זמן. גם הספרייה עצמה מותאמת לאישה עסוקה מבחינת התרגולים, זה תרגולים של 5, 10, 15 ו-20 דקות. ובעצם השילוב הזה של גוף ותודעה הוא שילוב מנצח, כי זה לא מספיק רק משהו אחד, והשאיפה שלי באמת זה שיהיה איזשהו משהו שלם שמשלב גם את זה וגם את זה. בתכלס מה יש? בתחילת השבוע אנחנו מתחילות לייב התכווננות שבועי, איזו התכווננות לשבוע עם נשימה, עם דמיון מודרך, לפעמים זה פייס יוגה, לפעמים זה קצת מתיחות לרקמת החיבור. אני מביאה לכם הרבה ידע גם לגבי הגוף שלכם, בעיניי כל אישה האחריות שלה על הגוף שלה, גם האחריות שלה לדעת על הגוף שלה, וחלק מהמשימה שלי והשליחות שלי זה להעביר לכם את הידע הזה. אז אני מטפטפת לכם אותו לאט לאט עד שהוא בעצם נהיה משהו שאתן כבר חוות מתוך עצמכן. אחרי זה בעצם במשך השבוע לפעמים אני שולחת פודקאסט, יש עוד כל מיני דברים שאני מתכננת גם להמשך. לקראת סוף השבוע ביום חמישי יש לנו תרגול של כתיבה אינטואיטיבית, אני נותנת ממש הנחיה לכתיבה ואיך עושים אותה, וכל אחת עושה את זה בזמן שלה, יש מקום לשיתוף ולשאלות. יש לנו פעם בחודש מפגש יוגה נשית, שאנחנו נפגשות בזום, מתרגלות ביחד,
ופעם בחודש יש לכם מענה מהכובע שלי כפיזיותרפיסטית לבריאות האישה, כל מיני שאלות שעולות לכם, אם זה על טיפולי פוריות, על סייקל החודשי, על הורמונים, כאבי גב, עומס, כל הדברים האלה אתם ממש מוזמנות לבוא ולשאול. אני גם מאוד מקושרת להמון קולגות בתחום, אז אם יש משהו שאין לי מענה עליו, אני תמיד פונה לקולגות, ויכולה לעזור לכם גם בזה. יש את התרגול, ספריית תרגול, שאם יש לך היום רק 5 דקות לתרגל, אז יש לך תרגול של 5 דקות, 10 דקות, יש לך תרגול של 10 דקות, ממש ככה מותאם לזמן שיש לך באותו יום, כדי שבעצם לא תרגישי שאת חייבת עכשיו שעה, תרגול של שעה, לא, מספיק באמת כל יום קצת, זה בסוף באמת באמת מבטיחה לכם, זה עושה הרבה. והקהילה שלנו, התוכנית היא בנויה בעצם למספר נשים מצומצם, כדי שתהיה לכם אווירה כמה שיותר אינטימית, ויש קבוצה כזאת, ויש לפעמים אתן רואות שדברים שאתן עוברות, הם עוברים גם על אחרים, אז אתם גם בתוך קהילה שהיא תומכת. התוכנית הזאת תתאים לך. אם את רוצה לחזור לעצמך בלי להילחם, אוקיי? כאילו אין כאן מלחמה, זה ממש לזרום עם הגוף ועם היומיום שלך. אם קשה לך להתמיד לבד ואת צריכה איזושהי מסגרת, אז אני שם להחזיק את זה. אם את מחפשת עומק ומשמעות, אוקיי? זה לא רעש רקע, זה לא עוד איזושהי תוכנית, קורס אונליין. אני מניסיון יודעת כמה קורסים באונליין יכולים להעמיס ולהעיק, ואני לא באה לעשות לכם עוד הצפה. אני רוצה, להפך, אני רוצה לעזור לכם לפרק את זה. ואם את מבינה שגוף ותודעה הולכים ביחד, ואת רוצה לעבוד עם שניהם ביחד, אז בשביל זה אני כאן. אם את מחפשת אימון אינטנסיבי, רק תוצאות, אז לא. אחד העקרונות ביוגה זה שבעצם אנחנו לא אוחזות בפירות. אולי הפירות יגיעו, אולי לא, אבל מה שאנחנו אוחזות זה בדרך, והתוכנית הזאת זה בעצם ללוות אותך בדרך, ושתהיי בדרך בכלל, שתתחילי לצעוד בה. ותהני ממנה, ותהני ממה שאת רואה בדרך, ולא רק להיות אחוזה בפירות של התוצאות. נשים מספרות, אני אתן לכם ככה, כאילו להתרשם תכף כאילו כל מיני פידבקים ומשובים שעלו, אבל יש להם תחושת עוגן בתוך השבוע, וחיבור לגוף, גם בימים שהם הכי עמוסים, פחות אשמה סביב חוסר זמן, ויש איזשהו משהו הדרגתי שעוזר להם להרגיש שהן חוזרות לעצמן. אז כמו שאתן רואות, הם באמת משובים שכאילו מספרים איך היוגה הנשית נכנסה לחיים שלהם, איך הנשימה והכתיבה, דברים שהן מיישמות ותורמים להם בכל מיני מצבים. וזה לא עוד תרגול ביוטיוב, אוקיי? זה בעצם תרגול, זה מסגרת אנושית שמחזיקה אותך גם כשאין לך כוח. סרטון ביוטיוב דורש להחליט, לבחור, להתמיד לבד. כאן זה בעצם, אנחנו ביחד בתוך זה. Okay, והעלות של זה בעצם בסך הכל 127 לחודש, אני משאירה את זה עדיין, זה היה ל10 הראשונות, ואני משאירה את זה כרגע, כי אני רוצה שכל אישה תזכה להזדמנות הזאת ולליווי הזה, אז אני משאירה את זה כרגע 127 לחודש, בהתחייבות לרבעון, רבעון בעצם זה זמן שבו אפשר לראות תהליך, אז זה כרגע המחיר, הוא לא עולה, המחיר המלא הוא 247 לחודש, אבל אני כרגע באמת באמת רוצה שכמה שיותר נשים יוכלו להרשות את זה לעצמן. עכשיו, אם זה נוגע בך, אז כנראה שזה לא במקרה. את יכולה להצטרף עכשיו, הקישור, אני אצרף כאן קישור, ואני כאן לכל שאלה את מוזמנת לכתוב לי, יהיה גם קישור לוואטסאפ, שתוכלי לכתוב לי ולשאול שאלות. אני ממש ממש אשמח לפגוש אותך שם. אוקיי. אז בעצם מי שלא מכירה יוגה נשית, אז יוגה נשית היא בעצם יוגה שמותאמת לבריאות האישה ומותאמת לסייקל החודשי ומותאמת כל האירועים ההורמונליים שקורים לנו בחיים, אם זה הריון ואחרי לידה, טיפולי פוריות, גיל המעבר, החיים שלנו רוויי הורמונים, הם מושפעים ומשפיעים, ויש לגוף שלנו יכולת בעצם לחיות בתוך זה. גם זה מאמן אותנו, אני חושבת שאנחנו מומחיות בשינויים, ככה שתחשבו שכל חודש אנחנו עוברות שינויים הורמונליים, זה איזשהו אימון כזה של מצבים שכל הזמן משתנים,
בסוף איך שאנחנו בזמן הביוץ, אוקיי? האנרגיות של הביוץ שאנחנו מלאות כוחות לעומת הזמן הזה שלקראת הווסת שיש איזושהי תחושה ואנרגיה יותר של כבדות, זה הרבה פעמים כזה שני הפכים ואנחנו נעות בתוך הגלים האלה, ובעיניי זה עושה אותנו מאוד עם חוסן מאוד מיוחד, במיוחד אם אנחנו לומדות להתנהל עם זה. ולהתבונן על זה קצת בעין כזאת חיצונית, ולראות איזה משאבים זה נותן לנו גם להיות בתוך המעגלים האלה. אז אנחנו נתחיל מהמשאב הראשון הזמין לנו, שזה נשימה. אז אני מזמינה אתכן לשבת על המזרן, לשבת במזרן, ואפשר להצטייד בכריות, לשבת על כרית, לראות שאתן יכולות לשבת בצורה שהיא נינוחה, ואם אתן יושבות בלי כרית, רק שימו לב שאתן לא נמשכות עם האגן אחורה, בצורה הזאת, כי אם האגן שלנו נמשך אחורה, זה ממש עומס על האגן התחתון, אנחנו יושבות בעצם על אזורים באגן שלא אמורים לשאת את המשקל. זאת אומרת, מה שאמור לשאת את הישיבה שלנו זה עצמות הישיבה, עצמות הבולטות, תחשפו אותם ותשבו עליהם, וברגע שאנחנו יושבות יציבות, אז אנחנו יכולות גם בעצם להתחיל לסנכרן את הנשימה יחד עם סוף של רצפת אגן. יש הבדל בין יציבה ויציבות, אוקיי? אבל הם גם ממש, יש ממש קשר בין שני הדברים. ואנחנו כבר נתחיל לחשוב על היציבה שלנו. איך היציבה שלנו כאן במקום הזה של הישיבה? אנחנו יכולות לשבת עם הרגליים כפופות ויכולות לשבת עם רגליים ישרות, ממש איך שנוח לנו. מה שחשוב שתשימו לב זה הגב שלכם, שהוא זקוף, שהאוזניים מעל קו הכתפיים והכתפיים מעל קו האגן. עצמות הבריח פרוסות, הסנטר מונח על מדף, תרככו קצת את הלסתות ואת שרירי הפנים. תנסו להרגיש את האגן כובד אל האדמה, ואת הקודקוד מתארך לכיוון התקרה. ובין שני ההפכים האלה, הקודקוד שנמשך מעלה והאגן שכבד למטה, אנחנו רוצות להרגיש את עמוד השדרה שלנו ארוך, זקוף, אבל לא מתוח מדי. אז ממש להרגיש את חגורת הכתפיים כמו מעיל על קולב. והדבר הראשון ככה שאנחנו רוצות לשים לב אליו, מעבר למנח של האגן ולגב הזקוף, זה הנשימה. הנשימה היא החברה הכי טובה שלנו. היא כל הזמן איתנו, והיא מספרת לנו. היא מספרת לנו איפה אנחנו עכשיו. אז תתבוננו על הנשימה שלכם, ותראו אם אתן נושמות אל בית החזה, אם אתן נושמות אל הבטן, אם אתן נושמות אל הכתפיים, ואם הכתפיים בזמן הנשימה, בזמן שמנוחה עולות למעלה, זה אומר שאני באיזשהו סטרס, או שיש לי דפוס כזה שעוד יותר גורם לי לכווץ את כל האזור הזה. אז תשימו לב שאתן מרפות את האזור הזה. הצוואר והכתפיים לא צריכים בזמן מנוחה לעבוד. אנחנו מרככות את שרירי הפנים, שמות לב לנשימה, ועוד מעט, או ממש עוד שנייה, אנחנו נתחיל גם להתערב לנשימה. ובהוצאת האוויר הבאה, אנחנו מרוקנות את האוויר, אתן יכולות לבחור להוציא את האוויר מהאף או מהפה, מרוקנות לגמרי, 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 ואז בשאיפה ניקח נשימה אל האגן, אל הבטן, אל בית החזה עד מאחורי הלב, הקודקוד מתארך, ובהוצאת האוויר אנחנו שוב מוציאות את האוויר, כרגע תבחרו איך אתן בוחרות להוציא את האוויר מהאף או מהפה, מוציאות, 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 והבטן נספגת פנימה, כאילו כמו בלון שיוצא ממנו האוויר. נושמות נשימה שרפתית, נשימה בטנית. אפשר לשים יד על הבטן כדי להרגיש את זה. וניקח נשימה אל האגן, אל הבטן, אל בית החזה. ועכשיו אני רוצה שתרגישו כאילו עצם הזנב רוצה להיכנס פנימה, בהוצאת האוויר, עצם הזנב רוצה להיכנס פנימה,
אוקיי? ואז היא עולה למעלה, מצוות אגן נסגרת נאספת, תחושה של התדבקות, והבטן כמו מכוך אל עמוד השדרה, ובשאיפה אתן פורמות, משחררות, נושמות. מצוות האגן גם כן היא איזשהו עוגן, okay? בעצם אנחנו יכולות להרגיש יש תקופות שהיא יותר חזקה, יש תקופות שהיא מרגישה לנו קצת יותר קשה לנו לאסוף אותה, וזה גם כן משהו שמושפע הורמונלית מכל המחזוריות שלנו. אבל אנחנו כל הזמן רוצות להיות איתה. כי מצוות האגן, מעבר לחשיבות שלה, של האיכות חיים שלנו ושל נסיעה של האיברים הפנימיים, בעצם היא איזשהו עוגן פנימי שאנחנו יכולות להתחבר אליו. כשאנחנו נושמות ומתחברות לאיסוף הפנימי, פתאום, במיוחד אם אנחנו מתאמנות על זה, הרעשים בחוץ מושקטים. אז כאילו ממש תדמיינו שהעיניים שלכם עכשיו, אתן עוצמות אותן ופותחות עיניים פנימיות, ממש מסתכלות ככה פנימה אל עמוד השדרה הזקוף, וממש אל הפרינאום, אל קרקעית האגן, ולתנועה הזאת שבהוצאת האוויר, ועכשיו נעשה את הוצאת האוויר עם ארוכה, בהוצאת האוויר הבאה אתן עושות ארוכה, אז אפשר להרגיש את עצם הזנב, כמו רוחסן שנסגר מעצם הזונה, ולמפסעה, ממש עד לפופי, ובשאיפה אנחנו נושמות מעט, משחררות, פורמות, שוב נושמות אל האגן, אל הבטן, אל בחזה מאחורי הלב. בהוצאת האוויר, בשאיפה לפרום, לשחרר. אנחנו ניקח נשימה, ידיים יעלו למעלה, נשלב את הידיים לכיוון התקרה, נפתח את בית החזה, ובהוצאת האוויר אנחנו מתארכות לצד ימין, פותחות את האזור שבין צלעות ואגן שמאל. שאיפה למרכז, פותחות את בית החזה, ולהוציא אוויר אנחנו נמתחות לצד השני, פותחות את האזור שבין צלעות ואגן ימין שלכם עכשיו. שאיפה, ולהוציא אוויר אל הצדדים. נגלגל כתפיים לאחור, נגלגל כתפיים קדימה, ושוב אנחנו לוקחות נשימה, ידיים עולות למעלה, נשלב הפוך מהאוטומט, okay? מה זה האוטומט? אני משלבת ידיים באוטומט. הפוך מהאוטומט זה לשנות קצת את איך שאני משלבת ידיים, שוב כתפיים רחוק מהאוזניים, ואז ניקח ידיים לאחור, נפתח את בית החזה, להוציא ונביא ידיים קדימה, שכבות אחורה, ראש שוקע. שאיפה נפתח, להוציא אוויר ידיים קדימה, שכבות אחורה, ראש שוקע. שאיפה, שמות, ולהוציא אוויר, נפתח שכבות אחורה, כתפיים רחוק מהאוזניים, נשאר כאן, ואז אתן רוצות כאילו להאריך פעם אחת את יד שמאל, שתהיה יותר ארוכה, אז אנחנו ממש מתחות את השכמה, ופעם את ימין. פעם את שמאל, ופעם את ימין. ממש ככה פעם ימין ופעם שמאל. אז שוב קחו נשימה, ושחררו דרך הצדדים. שוב נגלגל כתפיים לאחור, נגלגל כתפיים קדימה. כל האזור הזה שבנפרק הכתף הוא גם כן אזור שמגיב מאוד הורמונלית. כשההורמונים שלנו כאילו האסטרוגן יורד, אז אנחנו יכולות להרגיש ממש קצת יותר נוקשות במפרקים הגדולים של הירכיים והכתפיים. אנחנו רוצות ממש תנועתיות כל האזור הזה, ממש לשמן. ניקח שאיפה ידיים אל הצדדים, ולהוציא אוויר אנחנו באות ומחבקות את עצמנו. שאיפה ידיים אל הצדדים, תוסיפו פלקס בכפות הידיים, ממש להרגיש את זה שהמתיחה היא לא רק של בית החזה, אלא ממש עד שורש כף היד. להוציא אוויר אנחנו עושות חיבוק הפוך. שאיפה ונשיפה. עכשיו תישארו שנייה כאן, וככה תלטפו את האזור של הכתפיים, ואני רוצה לגלות לכם, אתם יודעות שמגע מפריש אוקסיטוצין, אבל שתדעו שגם מגע עצמי מפריש אוקסיטוצין,
אולי ברמות יותר קטנות מאשר עם מישהו שאתם אוהבות מחבק אתכם, יש משהו במישהו אחר שמחבק שהיה הפרשה יותר גדולה, אבל גם מגע עצמי מפריש. אז עצם זה שאתם יודעות את זה, כבר אתם מבינות שיש לכם את המשאב הזה, את עצמכם. שאיפה, ולהוציא אוויר, אנחנו עושות חיבוק הפוך, ושוב אנחנו כזה מלטפות קצת, נותנות לעצמנו טפיחה על השכם, מה שנקרא, ולשחרר. נעשה לו עם הראש מצד לצד. הסנטר ממש רוצה להגיע לקו כתף. פעם לימין ופעם לשמאל, והידיים מנחות על הברכיים, אבל תנו להם קצת דחיפה, כאילו הידיים קצת דוחפות את הברכיים, כתפיים רחוק מאוזניים, ואז הלא הזה שאתן עושות עם הראש, ממש מקבל מתיחה טיפה אחרת, כאילו זה נראה אותו דבר בחוץ, אבל אם תיתנו קונטרה של הידיים לברכיים, תרחיקו כתפיים רחוק מהאוזניים, אתם תרגישו מתיחה אחרת באזור של הצוואר. ונשאר עכשיו עם הסנטר לקו כתף שמאל. אני עושה לכם מראה. ונעשה לא קטן וכן קטן. לא קטן וכן קטן. ואז הצד השני. אני עושה לא קטן וכן קטן. לא קטן וכן קטן. ומשחרר. שאיפה אני לוקחת ידיים למעלה. להוציא אוויר אני הולכת אל הכיתוב. אז יד שמאל שלכם לדרך ימין שלכם, יד מאחורי הגב. כאילו מסתכלות מה יש מאחורי הגב, מרחיקות כתפיים רחוק מהאוזניים, תרחות מהקודקוד, ואז מביאות את הסנטר לקו כתף שמאל, כאילו למרכז. אתן שוב עושות כאן לא קטן וכן. אנחנו כאן מותחות את שריר מפני הצוואר, ומשפיעות באופן הזה על עצב הווגוס, שהוא עצב המרכזי של המערכת הפרסימפטית המרגיעה. מאוד רוצות לתמוך בה, כי היא בעצם אחראית על השגשוג שלנו, על מערכת העיכול, על הוויה, על כל המערכת ההורמונים שלנו שתפעל באופן נכון, לשחרר. שאיפה ידיים עולות, להוציא אוויר לצד השני, יד מעבר לברך, יד שנייה מאחורי הגב, כתפיים רחוק מהאוזניים, מסתכלות מה יש מאחורי הגב, ואז נביא את הסנטר לקו כתף ימין. ונעשה כאן לא קטן, וכן קטן, לא קטן, וכן קטן. נשחרר, אנחנו באות כזה קצת קדימה, נפתח את בית החזה, להוציא אוויר קצת נקמם. שאיפה, אז כל המתיחות האלה, גם של הרקמת החיבור האחורית, של הגב, אני מראה לך שנייה מהצד, שאני רוצה בשאיפה ליישר את הגב, ואני ארגיש את זה קצת יותר במפרקי הירכיים, ובהוצאת אוויר אני רוצה לקמם אותו ולהרגיש מתיחה של כל רקמת החיבור האחורית של הגב. שאיפה, לפתוח את בית החזה, להוציא אוויר לקמם. שאיפה, לפתוח, להוציא אוויר לקמם. שאיפה, לפתוח, ואני מתיישרת, אני משחררת רגליים קדימה, ומביאה ידיים אל הצדדים. תראו שאתן לא שוקעות, כדי לא לשקוע, אז תחשבו, אני לא בחוף הים עכשיו, אני צומחת, פותחת את בית החזה, ואני רוצה קצת לייצב את הכתפיים, וקצת לשקשק את האגן. אז אני משקשקת את כל האזור של האגן, אז כל שקשוק כזה וטלטול כזה זה נהדר, זה מזרים את הדם לעברי האגן. מעולה. משחררות, ועכשיו תעשו סיכול הפוך של הרגליים. איך תדעו שזה הפוך? שבו שנייה מזרחית, ואז תעשו הפוך ממה שעשיתם. אנחנו תמיד הולכות אל האוטומט, זה תמיד יהיה אותו צד. ואנחנו רוצות עכשיו לעשות צד אחר, זה אמור להרגיש לכם פחות נוח. נביא את הידיים קדימה, נפתח את בית החזה, להוציא אוויר מתקמם. שאיפה, לפתוח את בית החזה, להוציא אוויר מתקמם. שאיפה לפתוח, להוציא אוויר מתקמם.
שאיפה לפתוח, אנחנו נביא את הידיים קדימה, ובעצם התרגול היום אנחנו נעשה המון דברים שהם כזה של שיווי משקל, בעצם כל התרגול הזה של שיווי משקל הוא טוב לכל תקופה. שיווי משקל זה מערכת שאנחנו נרצה תמיד לאמן אותה ולשפר אותה, אבל גם מה שאנחנו מאמנות כשאנחנו עובדות על שיווי משקל זה בעצם את שריר הנדיבות כלפי עצמנו וחוסר השיפוטיות, כי שיווי משקל זה משהו שמשתנה מהבוקר לערב, מהיום ומחר, בהתאם בעצם למצב ההורמונלי שלנו, איפה אנחנו בחודש, אוקיי? המצב המנטלי, כמה אני מרוכזת היום, לא מרוכזת, משהו סוערת רגשית, אלה דברים שמוציאים אותנו משיווי משקל, אבל גם הפוך, אם אני במצבים כאלה ואני עובדת על שיווי משקל, אני יכולה להחזיר את עצמי לאיזשהו פוקוס. אז אנחנו עם הרגליים מקבילות זו לזו, פותחות את בית החזה, מחזיקות כתפיים רחוק מהאוזניים, ובהוצאת האוויר אני אוספת ככה את מצפת האגן והבטן ומנתקת את רגל ימין, okay? ואת רגל שמאל. Okay? אל הסירה. אפשר להדביק כאן רגליים צמודות, זה יכול אולי לעזור לנו קצת ככה לגיוס. אפשר להישאר כאן, לפתוח את בית החזה, okay? ואפשר לשלוח ידיים קדימה. אנחנו לוקחות נשימה, פותחות את בית החזה. מי שרוצה יכולה להישאר רגליים, אבל לגמרי אפשר להישאר בסירה הזאת. ונשחרר, נביא את הרגליים קדימה, נפתח אותם, okay? אל הפרפר, וזו הזדמנות מצוינת בשבילנו קצת לעשות את כפות הרגליים, אזור שאנחנו נרצה להתייחס אליו כל ערב לפני השינה, לעשות את כפות הרגליים, לתת יחס לבסיס שלנו, הבסיס של היציבה. Okay? אנחנו רוצות בסיס שכמה שיותר משוחרר, כמה שיותר תנועתי, וזה אזור שהוא סגור בנעל רוב היום. אז כל הזדמנות שיש לנו קצת לעשות את כף הרגל, זו הזדמנות שיכולה להיות ממש מיטיבה עבור היציבה שלנו. אז אנחנו ממש בפרי סטייל נעשות קצת את האזור של כף הרגל, גם את גב כף הרגל, ואז אנחנו מתיישרות, מרפיקים לכיוון הברכיים, פתחות את בית החזה, פתיחה של מפרק הירך, ולהוציא אוויר, אפשר קצת לעגל את הגב. שאיפה ליישר, לפתוח את בית החזה, להוציא אוויר לקמר. שאיפה ונשיפה. שאיפה ונתקף. נביא את הידיים מאחורי הגב, כי אנחנו כמו עם הרגליים כמו ספר פתוח, ובהוצאת האוויר אנחנו סוגרות את הספר, ברך אל ברך, קרסול אל קרסול, וקצת ככה להשוויץ עם הכתף. שאיפה נפתח את הספר, להוציא אוויר נסגור, ברך אל ברך, קרסול קרסול, מבט לצד הנגדי. שאיפה ונשיפה. להדק ירך אל ירך, ברך אל ברך, נמתוח את הכתף. שאיפה נשיפה. עוד פעם אחת. נשיפה, תעשו ככה, תשלימו קצת, תרגישו מתיחה גם באזור של הכתף וגם באזור של כל המותן. ונשחרר. ומכאן אנחנו באות לשכב על הגב. אז בשכיבה על הגב אנחנו רוצות לשים לב שאנחנו מניחות לא רק את הגוף, אנחנו בעצם מניחות לגוף על המזרן. Okay? ממש ככה לשחרר את כל הגוף, להניח את כל המרחב הגבי אל האדמה. אם אתן צריכות, מרגישות שיש מתח בגב התחתון, אז אפשר קצת לגלגל את האגן לאחור, ואתן לוקחות עם הידיים, מגלגלות את האגן לאחור, שממש מרגישות את הגב התחתון, ואז תפרסו את הרגליים. תרגישו קצת יותר רגוע באזור הזה. ואז שאיפה ניקח ידיים מעבר לראש, פה עם בכפות הרגליים, להוציא אוויר פלקס בכפות הרגליים, לגלגל אגן לאחור עם הבטן שנספגת פנימה. שאיפה, פה עם בכפות הרגליים, נשיפה לאסוף מצוות אגן בטן, לאסוף וממש לשטח את הגב התחתון אל המזרן. שאיפה,
ונשיפה, גלגול אגן. עכשיו בפעם הבאה שאנחנו עושות את זה, אנחנו לוקחות שאיפה ידיים לעבר לראש, ולהוציא אוויר עם הפלקס נביא את ברך ימין אלינו. נשמור את ברך ימין אלינו, קצת ככה נעשה מעגלים בתוך מפרק ירך. אז מפרקי ירך הם בעצם זה אזור, גם כשאנחנו רוצות להזין אותו בתנועה, אוקיי, בהזרמה של דם, אזור שגם כן מאבד מהר מאוד מהטווחים שלו אם אנחנו לא שומרות עליו. ואנחנו רוצות לשמור שם כי עוברים שם כלי דם, בלוטות לימפה, ממש מערכת העצבים עוברת שם, ממש חשוב לנו לשמור על המפרק הזה כמה שיותר, הוא ממש אחראי לאיכות החיים שלנו. ונביא קצת את הברך אלינו, נשמור את הפלקס, לתת משוב למפרק הירך, ונשלח את הרגל לכיוון התקרה, ניתן כאן התנגדות של היד אל הירך, ונעשה מעגלים של הקרסול לצד אחד, ומעגלים לצד השני. עכשיו ניתן התנגדות של היד אל הירך. בתוך ההתנגדות אנחנו אוספות רצפת אגן בטן, מעריכות את הירך, להרגיש מתיחה של הירך האחורית, ואז לאט לפרום, לשחרר להרפות, ושנייה לתת ככה לגוף לספוג, להרגיש את זרימת הדם בצד ימין, ואת הדו-שיח של בין צד ימין לצד שמאל. ואז שוב אנחנו לוקחות שאיפה ידיים יד על הראש, פה עם בכפות הרגליים, ובהוצאת האוויר נגלגל אגן לאחור, ונביא את ברך שמאל אלינו. קצת ככה נעשה מעגלים בתוך מפרק ירך, לשמן את האזור, מעגלים לצד אחד, ומעגלים לצד השני. נחבק אלינו טוב טוב את הירך, ונשלח את הרגל לכיוון התקרה, פלקס לכף רגל. שימו לב שאתם עושות את זה, שעצמות הישיבה שלכם פונות קדימה ולא למעלה, אז תתקנו את האגן אם צריך, אנחנו רוצות מנה ניטרלי באגן, ומה שנמתח זה הערך האחורית. אז יש לנו קשת ניטרלי בגב, אנחנו לוקחות נשימה או לקומה, משחררות לסטות כתפיים, ובהוצאת אוויר קצת התנגדות של היד אל הרגליים, בסוף רצפת אגן בטן. נרגיש ככה את המתיחה טוב טוב. ולאט לאט לשחרר. אז שוב אנחנו רוצות להרגיש ככה איזשהו ברז שנפתח באזור הזה. איזושהי זרימת דם מתחדשת באזור הזה. ואז נעמיד את כפות הרגליים בתנוחת האישה. מי שמרגישה בתנוחת האישה שיש לה מתח, פתאום בגב התחתון, שתשים אפילו כריות מתחת לברכיים, כי ברגע שהרגליים הולכות מכאן יותר מדי, לפעמים זה גורם להקשתה. אז תראו שאתן לא מקשיטות מדי את הגב התחתון, אתן יכולות לעזר בכריות אם צריך. ואנחנו קצת נעשה את קו המפסעה, וגם מתחת לעצמות האגן. Okay? אז כל העיצוי הזה שאנחנו נותנות לאגן, בקו המפסעה, מתחת לעצמות האגן, שוב, הזרמה של דם, וגם זה איזשהו טיפול בפאשיה, ברקמת החיבור באזור הזה. ואז אנחנו לוקחות נשימה, בהוצאת האוויר אנחנו משתרשות על הלב החיצוני של כף הרגל, וגם לוחצות כף רגל לכף רגל, על ירך כאילו משתרשת לתוך מפרק ירך, רצפת האגן שלנו נאספת, הבטן נספגת, קצת גלגול של האגן לאחור, ובשאיפה לפרום, לשחרר לעבור. ושוב, בהוצאת האוויר, רגל אל רגל, ירך משתרשת פנימה, להרגיש איסוף רצפת אגן, של התאפקות, הבטן פנימה. לפעמים בתנוחת האישה הרבה יותר קל להרגיש את האיסוף, ושאיפה לפרום ולשחרר לעבור. אנחנו עכשיו נעשה כאילו אנחנו שופכות קצת מים, אז אנחנו כאילו שופכות מים קצת לימין וקצת לשמאל. ואם נתפסת לכם הרגל, אז שחררו אותה, אוקיי? קצת לימין וקצת לשמאל. קצת לימין וקצת לשמאל. קצת תנועתיות, אסימטריה באגן, שזה גם כן נהדר לאגן שלנו, כשאנחנו נכנסות אותו לאסימטריה.
ואנחנו נפתח קצת רווח בין הרגליים, שזה יוצר זווית שונה ממפרק הירך. ואז שוב אנחנו רוצות בהוצאת האוויר קצת להשתרש עם כף הרגל, לאסוף רצפת אגן בטן, קצת לגלגל את האגן לאחור, וגם פה אנחנו רוצות לעשות אסימטריה. אז קצת כאילו אנחנו שופכות מים פעם לימין ופעם לשמאל. ונפתח, נסגור את הרגליים, והפעם נעמיד את כפות הרגליים ברוחב המזרן, או אפילו קצת מעבר לו אם אתן רוצות, פותחות את הידיים, וניקח את הרגליים עכשיו מצד לצד, כשאנחנו מגלגלות את האגן לאחור, ואנחנו רוצות להרגיש מתיחה של מותן כסל, שריר ערך צידי. קדמית. שאיפה לפתוח, ולצד שני. אוקיי? אז אנחנו בעצם האגן שלי דוחף קדימה, והבטן מספגת לאחור. אז אני מרגישה כאן ממש מתיחה. אז מצד לצד, זה שריר שמאוד חשוב לנו ככה לפתוח אותו, כי הוא קצר אצל רובנו בגלל אורח החיים המשתני שלנו. אז שוב מצד לצד. מעמידה את כפות הרגליים צמודות זו לזו. בהוצאת האוויר אני משתרשת, אוספת רצפת אגן בטן, מרימה את האגן. האגן גבוה למעלה, אפשר להחזיק ידיים, כאילו ממש להשתרש עם ידיים מצידי הגוף, אפשר לשלב אותם מתחת לאגן, להכניס כתפיים רחוק, את הכתפיים מתחת לשכמות, האגן עולה אבל הוא מגולגל לאחור, סנטר מעט מתרחק לשמור על אורך ארוך, אוקיי? ברכיים כאילו אתן מחזיקות כדור בין הירכיים, אז תרגישו שאתן שומרות את הכדור הזה בין הירכיים, ועכשיו רק תרימו את בעונות הרגליים. בתוך הדבר הזה תרימו קצת את בעונות הרגליים, נשימה עולה קומה אל בית חזה, ולשחרר, ולרדת לאט לאט. תרגיל נהדר לעשות לפני הווסת, אבל בזמן הווסת, כשאנחנו מקבלות כבר את המחזור ואנחנו לא רוצות תנוחות הפוכות, אז לזכור שבזמן הווסת אנחנו נמנעות מלעלות ככה גבוה עם האגן, אפשר רק לגלגל וטיפה להרים, או כל תנוחה הפוכה אחרת, אנחנו רוצות לשים לב שהיא פחות מתאימה. אנחנו נעבור עכשיו דרך הצד לעמידת 6. ניתן באות לעמידת 6. מי שיש לה רגישות בשורש כף יד, היא יכולה להיות על אגרופים, או אם זה ממש כזה, אם זה ממש היא לא יכולה לעשות משקל על שורש כף יד, אז אפשר לשים 2 ספרים ולהעמיד את טעמה. ניקח שאיפה, נשים לב שאנחנו לא נועלות את המרפקים, כתפיים רחוק מהאוזניים, שאיפה נפתח את בית החזה, להוציא אוויר נקמר, ראש כבד בין הידיים. שאיפה לפתוח, להוציא אוויר, לאסוף רצפת אגן בטן, שאיפה. אז כל כיעור וכימור כזה הוא גם כן כלי לביסות, ולשחרור כאבים, אם יש לנו כאבי גב או PMS, וחוזרות למנח ניטרלי בגב. בשאיפה אנחנו נפתח את יד שמאל, מבט עוקב אחרי היד, ובהוצאת האוויר נשחיל את היד מתחת לכתף ימין. ואז שאיפה, נפתח את היד, להוציא אוויר נשחיל. שאיפה, ונשיפה. אנחנו נשאר כאן, אפשר ממש להישאר כאן, וזה טיטול נהדר לגב העליון, ומי שרוצה יכולה לשלוח את רגל ימין לאחור, לאזן כאן את האגנים, לראות שאני לא הולכת אחורה עם האגן, אלא האגנים מאוזנים, אני משתרשת על זרוע השמאל, וגם פה מי שרוצה יכולה לנתק את בעונות רגל ימין. ואז אני ממש בתרגיל של שיווי משקל, אוספת רצפת אגן בטן, והעוגנים שלנו של שיווי משקל זה מבט נשימה, ומול הבנן, רצפת אגן.
מניחה רגל, מניחה ברך, משחררת לאט לאט את היד, הולכת עם האגן לאחור, קצת מקשקשת בזנב. אני עוברת עכשיו לצד השני. עכשיו אני גם אוכל לראות אתכם בתוך הפיתול. אז בשאיפה אני פותחת את יד ימין, פותחת את בית החזה. להוציא אוויר, אני משחילה את היד. לפעמים, אם אני מרגישה שאני לא מצליחה להגיע עד למטה, עוזר לשים כרית מתחת לכתף. שאיפה לפתוח. להוציא אוויר להשחיל. שאיפה. ונשיפה, אני נשארת כאן. אני נשארת כאן. ואני יכולה ליישר את רגל שמאל. נשארתי את רגל שמאל, זה נהדר. לא צריך יותר מזה. אם אתן מרגישות כאן טוב, אתן נשארות. רוצות תרגיל של שיווי משקל, יכולות לנתק את ברך שמאל. מבט נשימה מול הבנדה. והמנטרה, תגידו לעצמכם בקול או בלב, אני חזקה, אני יציבה, ויש לי שיווי משקל. נשחרר את הרגל. נשחרר את הברך. נשחרר את היד. ניקח אגן לאחור. מצח אל המזרן, קצת תקשקש בזנב. לשחרר את שורשי כף היד. אפשר לקחת את הידיים, את תנוחת העובר, לנשום שנייה את בין השכמות. נכון ידיים קדימה. מעבירות משקל אל הידיים. בהוצאת האוויר נועצות את הברכיים, אוספות רצפת אגן בטן, אל כלב מביט מטה. וכאן אתן יכולות או לפדל את זה, או להיות במנח סטטי. תראו מה נכון לכם כרגע. לתפוס את שתי הברכיים, לתת ללב לשקוע, ליישר עקבים. וכאן מבט אל הידיים, נטייל עם הידיים לכיוון הרגליים. רגליים מקבילות זו לזו, ראש כבד, דמיינו ממש כמו מפל כזה, אנחנו רוצות לרוקן את כל האנרגיות אל האדמה. האדמה יודעת לספוג. אנחנו יכולות פשוט לרוקן את האנרגיות המיותרות אליה. אז הרגליים שלנו מקבילות זו לזו, נפתחת בעונות כף הרגל, נרכך את הברכיים, ובהוצאת האוויר אנחנו לוחצות כדור מדמיין בין הירכיים, אוספות רצפת אגן בטן ועולות חוליה חוליה למעלה. שאיפה ידיים עולות, להוציא אוויר, ידיים אל הלב, תדסנה, חזרה לבית הפנימי. אני עוברת את כולכם. אז אנחנו בתדסנה, רגליים מקבילות זו לזו. תדסנה, תנוחת ההר, אני חושבת לתנוחה הכי אינטליגנטית ביוגה, כי היא בעצם מספרת לנו על הדפוסים שלנו. אז תשימו לב ממש מכף רגל עד ראש על היציבה שלכם. רגליים מקבילות זו לזו, קשת החיצונית מקבילה. הברכיים לא נעולות. אם הן נעולות, אתם תראו, תנעלו שנייה את הברכיים, אתם תראו שהתנועה שלכם באגן היא כזו, אבל אם אני מרככת ברכיים, אז פתאום יש לי הרבה יותר תנועה באגן. אוקיי? אז אנחנו רוצות לרכך את הברכיים, לראות שאנחנו לא נועלות, לא מגבילות טווח תנועה. ואז כאילו אנחנו לוחצות כדור בין הירכיים, יש לנו הרגליים חזקות, הן נטועות על הקרקע, קשתות צומחות, לוחצות כדור, רצפת אגן אסופה, הבטן נספגת פנימה, האגן מאוזן, עצמות הבריח פתוחות, חגורת הכתפיים שקטה, כמו מעיל על קולר, הסנטר על מדק, הקודקוד מתארך. רגליים חזקות אל הקרקע יאפשרו לעמוד השדרה, פשוט להזדקף בלי מאמץ. אז שאיפה ידיים עולות. להוציא אוויר, אנחנו מעבירות משקל אל רגל שמאל ומביאות את רגל ימין אלינו.
שאיפה, נשיפה. שאיפה, כמו שעשינו בשכיבה, עכשיו אנחנו כאילו בעמידה, אז תדמיינו כאילו יש ככה מזרן מאחריכם שמיישר לכם את הגב מאחור. שאיפה, נשיפה. עכשיו, אנחנו ננסה להישאר כאן. אם אתן מרגישות שאין לכם שיווי משקל כשהרגל כל כך גבוהה, אפשר גם להישאר פה. אתן רוצות להיות במקום שבו אתן כן מצליחות לשמור על שיווי משקל, גם אם זה אומר שאתן מוותרות על איך זה נראה בחוץ. כי בסוף זה לא משנה איך זה נראה בחוץ. זה בדיוק לשחרר את האחיזה בפירות, אוקיי? הפירות, איך זה נראה בחוץ. לא, it's not about the pose. מה שחשוב זה איך שזה מרגיש בפנים. אז אני רוצה להרגיש שאני כן מאתגרת את שיווי המשקל שלי, אבל אני מצליחה לשמור על היציבות. אז זה יכול להיות כאן, זה יכול להיות כאן, וזה יכול להיות כאן. וזה יכול להיות שמחר זה יהיה במקום אחר לגמרי. אז אני נמצאת שנייה במקום הזה, ואני נשארת עם יד שמאל שלי. אני שנייה, עם יד, אני אהיה מראה בשבילכם. יד ימין שלכם על ברך שמאל, ויד שמאל שלכם נפתחת, אנחנו בתוך חיתול, זה מאתגר את שיווי המשקל. אם אתם עם הרגל למטה, אוקיי? אתם יכולות לשים יד על האגן. פלקס ברגל, נותן לשוב, וגם השינוי של המבט, אוקיי? מאתגר לנו את שיווי המשקל, פרטי נשמע, שינוי נקודת מבט, מאתגר את שיווי המשקל, אבל הוא גם משפר אותו. ונשחרר לאט לאט נחזור למרכז, נשחרר את הרגל, נעשה קצת מעגלים של האגן, נשחרר את האגן, ומעגלים בצד השני. ושוב אנחנו עם רגליים מקבילות זו לזו, שאיפה ידיים עולות, להוציא את המשקל עובר אל רגל ימין עכשיו. אנחנו מחזיקות את רגל שמאל. שאיפה, נשיפה. שאיפה, נשיפה. שאיפה. בפעם הבאה אנחנו נשאר. שוב, להגיד אין לי שיווי משקל זה לא נכון, כי תמיד יש שיווי משקל. אני פשוט צריכה לראות על מה אני צריכה לוותר, אוקיי? אם אני עכשיו מרגישה בחוסר שיווי משקל בחיים שלי, כי אני מאוד מאוד עמוסה, אני צריכה לראות על איזה עומס אני צריכה לוותר, איזה דברים בסדרי עדיפויות הם פחות דחופים עכשיו, או פחות חשובים, ושאני אוכל להחזיר לעצמי שיווי משקל. אז כמו בחיים גם פה על המזרן, מה ככה, איך אני מצליחה לייצב את עצמי. אז יד שמאל שלכם על ברך ימין, ויד ימין שלכם תתפתח. אתם מסתכלות ככה לכיוון היד, מאוד מאתגר את שיווי המשקל, בטח אתם מדברים תוך כדי. ואנחנו נגיד ביחד את המנטרה. אנחנו מסתכלות נקודה להסתכל עליה לייצב אותנו, זה האובן של המבט. נושמות כל הזמן, נשימה, ומול הבנדה, בצפת אגן בטן, ונגיד ביחד את המנטרה, אני חזקה, אני יציבה, ויש לי שיווי משקל. ונשחרר לאט לאט את המבט חזרה למרכז, נשחרר את הרגל, אוקיי? תפתחו פיסוג בין הרגליים, אוקיי? וקצת מעגלים. קצת מעגלים. עכשיו תעשו מעגלים קצת יותר גדולים. לצד הזה ולצד השני. אוקיי, אז אנחנו ניקח שנייה שאיפה ידיים עולות, ויד שמאל שלכם נושרת, אתן מתארכות עם ימין, מגלגלות אגן לאחור, יד ימין עולה, יד שמאל עולה, יד ימין שלכם נושרת, יד שמאל מתארכת, מגלגלות אגן לאחור, שאיפה, ולהוציא בידיים למעלה. אנחנו נבוא מפה
לאט לאט נשכב על הגב, אוקיי, אל הרפאיה קצרה. אז את ההרפאיה אתן יכולות לבחור לעשות בשכיבה על הגב, אתן יכולות לבחור לעשות בישיבה, אם בישיבה אז אולי תתמכו אל הקיר, משהו שיאפשר לכם באמת להרפות, ותאפשרו לגוף להתמסר לכוח הכובד. ממש התמסרות ואמון מלא. מרפחות את שרירי הפנים, מעבירות את הלשון על השיניים בכמה מעגלים, ואז מניחות את הרקה בתפיסתך. ידיים כבדות אל האדמה, בטן משוחררת. תרגישו קצת את התחושות האלה סביב האגן, מפרקי הירך. תשומת הלב על הנשימה שנושמת את עצמה, נשימה טבעית. היא שם כל הזמן. קטע מספר 33 מהקטר של אנשים. לדעת את עצמך. בקשי את החוכמה שבהכרה את הזולת. עמדי במנוחה והכירי את עצמך. נשמי עמוק. השקיעי מאמץ לארגן את חייך. עמדי במנוחה והכירי את הדפוסים. נשפי. הגדירי את מטרותייך ורכי אותן על פי סדר עדיפויות. עמדי במנוחה וראי את הדרך. שאפי, נשפי. שאפי, נשפי. עמדי במנוחה. שם, בין הנשימות. למדי להכיר את עצמך. ולאט לאט, ככה תחזירו תנועה לגוף, דרך הקצוות, תניעו את אצבעות הידיים, אצבעות הרגליים. תתגלגלו אל הצד לרגע של הוקרת תודה. לגוף שלכם, חבר הנאמן למסע החיים. עם כל מה שאתם עוברים ביחד. ואז שאיפה ידיים עולות מעלה, בהודיה, נפגשות בקו אמצע. ויורדות. תודה רבה לכם שהייתן איתי. מאחלת לכם למצוא את המשאבים שלכם, למצוא את שיווי המשקל, לקבל את ההזדמנות שבאי יציבות, לפתח יציבות, לשמור על היציבה, מכף רגל ועד ראש. ביי, ערב טוב שיהיה. לילה טוב, תודה רבה.